מה קורה אנשים? אני נועם פירוז, והיום אני מדבר על עלות המחיה בברלין. פעם קודמת הסרטון הזה נקטע בגלל יום הכן, זה הקישור לסרטון של יום הכן שעשינו כאן בברלין, היה מטורף, היה נחמד, לכו תצפו אחרי זה. אבל היום באמת נדבר על עלות המחיה כאן בברלין, כמה זה עולה, למה, איך, מדוע, נראה לי. אז קצת על ברלין לפני שנתקדם לפירוט העלויות. ברלין היא עיר בטוחה, כיפית, ממש עיר בינלאומית, שומעים פה את כל השפות וממש רואים איך גרים פה אנשים מכל העולם, זה מטורף, כאילו. הולכים לסופר ופוגשים אנשים שמדברים צרפתית, איטלקית, אנשים עם מבטא אוסטרלי, אנשים עם מבטא בריטי, אמריקאים. מבחינת הרגשת בטיחות, הרגשנו פה גם סופר בטוחים, אפילו לא לרגע הרגשנו קצת מאוימים. אני יודע שהרבה אנשים חוששים כי בכל זאת ברלין, אבל זה סתם, לפחות לנו לא היה שום התקלות כזאת או שום מקרה כזה שהרגשנו לא בטוחים פה. אז מבחינתנו זה היה מושלם, הייתה פה חוויה ממש נעימה. מה שעוד ממש מגניב פה זה התחבורה הציבורית. יש פה תחבורה ציבורית פשוט מטורפת. אני אפרט על זה בהמשך בעלויות, ככה שתבינו את זה יותר. וחוץ מזה, יש פה פשוט אוכל טוב. האוכל פה כל כך טוב וזול, וגם אם זה אוכל רחוב וגם אם זה אוכל במסעדות. פשוט צריך למצוא את המקומות הנכונים. פה 100 מטר מהבית שלנו יש מסעדת המבורגרים ממש טובה. עוד 100 מטר לכיוון השני יש מסעדת סושי מטורפת. פשוט צריך למצוא, לחקור לפני, ויש לכם פה את כל האוכל מכל העולם, וממש ברמה גבוהה. אז בואו נדבר על העלויות. מה שהאובייס זה הסחירות. כולם שואלים את עצמם כמה עולה פה לשכור דירה, כמה עולה לגור פה. אז אנחנו אחרי חיפוש קצר ואחרי שיחות עם אנשים גם, הבנו שיעלה פה בין 1,000 ל-1,500. בפועל מה שמצאנו זה היה סאבלט שעלה לנו 1,080 יורו. לכל החודש. אני כן יודע שאפשר גם למצוא בפחות מ-1,000 יורו לחודש. זה באמת תלוי במה אתם מחפשים, ובאמת זה תלוי כמה אתם רוצים להתפשר, כי בכל זאת, אם אתם רוצים לקבל דירה מגניבה, נחמדה, גדולה, עם חדר ולא דירת סטודיו, אז כן זה ינוע בין 1,000 ל-1,500. גם כמובן שיש אופציות שביותר, ראינו גם אופציות של 2,000 ואז אתה מקבל דירה מטורפת, חדשה וכו'. אבל אנחנו מצאנו דירה ממש שאהבנו, במיקום מטורף, מיקום ממש טוב, עם סופר קרוב, תחבורה ציבורית קרובה, רק ב-1,080 יורו. 1,080 יורו לצורך העניין זה 4,200 שקל. אז דירה כזו לצורך ההשוואה, שרק תבינו, בתל אביב תעלה לפחות 9,000 שקל, אם לא יותר. ואני בטוח בזה. אז 4,200 שקל בשביל הדירה הזאת, במרכז ברלין, בואו תראו אותה. מגניבה, נכון? 4,200 שקל לזוג, לא כזה נורא. נעבור לקטגוריה הבאה, שזה קניות ואוכל הבית, כל המצרכים. זה יצא לנו 1,200 שקל. עכשיו אני מזכיר, אנחנו זוג שגרים פה בברלין, 1,200 שקל לזוג זה לא כזה נורא. כולל כמובן אוכל, בשר, לא חסכנו גם גלידה כל יום, לחם טרי, כל איזה יום-יומיים, והרבה חלב בשביל הקפה קר. אז כדי שגם אתם תוכלו לראות בעצמכם, בואו נלך לעשות סיבוב קצר בסופר ותראו איזה מחירים מטורפים. קיצר, בואו תראו. מחירים זולים, גם בסופר, ממש זול לחיות פה. בואו פשוט נחזור לדירה. נכון, נעשה פה איזה סיבוב קצר, אז כאילו אולי בא לי משהו. אפילו תראו את הלחם, יורו 20, יורו, 2 יורו. זה 8 שקל, בין 4 ל-8 שקל. טוב, נעשה סיבוב ונתחפף מפה. תחבורה ציבורית פה בברלין, כמו שציינתי בהתחלה, היא ממש נוחה. יש אוטובוסים, רכבת קלה, רכבת תחתית ופשוט רכבת. יש בערך 4 סוגים של תחבורות ציבוריות פה, וזה בלי לציין את כל האופציות והחלופות של קורקינטים חשמליים או אופניים חשמליים, טוסטוסים, גם חשמליים, כל המוניות, אובר וכל אלה. אז התחבורה הציבורית פה פשוט נוחה וקלה גם להבנה, וקל מאוד להסתדר פה בעיר. לנו יצא סך הכל כל החודש הזה, שוב, זה לזוג, יצא לנו 260 שקל. כלומר, 130 שקל לאדם לכל החודש. אני מניח שזה ישתנה מבין אדם לבין אדם, אבל אנחנו נסענו בסופי שבוע בעיקר, נסענו לעיר, ובמהלך השבוע גם קצת קפצנו לעיר וחזרנו, אז
כן השתמשנו בתחבורה ציבורית, ובמהלך כל החודש סך הכל יצא לנו רק 260 שקל. הדרך הקלה פה להסתדר בתחבורה הציבורית פה בברלין זה עם אפליקציה בשם BVG. זה האפליקציה, זה מחולק ככה ל-M שזה הקו האדום, S שזה ירוק אם אני לא טועה, U שזה כחול, ואוטובוסים שאין לי מושג, נראה לי צהוב אולי. קל מאוד להבין את זה, במיוחד אם יש לכם גוגל מפס, ואז אתם פשוט מסתדרים עם זה. יש כמה סוגים של כרטיסים, כרטיס חד פעמי, כרטיס יומי, כרטיס שבועי וכרטיס חודשי. אז שוב, לנו זה יצא 130 שקל לאדם לכל החודש, זול מאוד, אפשר לחיות עם זה, ובואו נעבור הלאה. עכשיו לאקסטרה. אקסטרה שהוא חשוב כי כולם רוצים לעשות את זה כשהם חיים, וזה האוכל בחוץ ויציאות. כולם רוצים לצאת קצת להשתגע, קצת לאכול, קצת לשתות, קצת להתפנק. וגם אנחנו. לנו יצא סך הכל לכל החודש לשני אנשים בין 400 ל-500 שקל. שוב, אל תשכחו שזה בתקופה מאוד עמוסה, אנחנו בדצמבר היינו פה חודש שלם, וזה הקריסמס. אז כל פעם שיוצאים החוצה ומטיילים בחוץ, יש את הריחות של האוכל ותבשילים ומאפים ושוקולדים ובקיצור, לא קל לא להתפתות לדברים האלה. חייבים לקנות, חייבים לטעום, רוצים לטעום מהכל, וכמובן יש את סטארבקס שכל קפה שם עולה איזה 20 שקל. חלק מהחוויה פה זה חלק מהעניין. 400-500 שקל לכל החודש לזוג, זה לא כזה בשמיים וזה סבבה לגמרי, במיוחד בהתחשב בתקופה הזו. אז עכשיו בואו פשוט נסכם את זה. יש לנו את כל הקטגוריות האלה שזה המחיה, השכירות, אוכל, מצרכים לבית, תחבורה ציבורית ואוכל יציאות. סך הכל לכל החודש פה בברלין יצאנו 6,130 שקל. זה לא נורא בכלל, להתחשב בזה שזה עיר מרכזית במדינה מתפתחת. 6,130 שקל זה כלום, זה באמת בדיחה. בתל אביב לצורך ההשוואה שוב, זה היה יוצא בין 10 ל-12,000 שקל במצב הזה שהיינו חיים. אז כמובן שה-6,130 שקל האלה לא כוללים, אתם יודעים, את הפינוקים הקטנים האלה שקונים בגד, או את השני האייפונים האלה שנאלצנו לקנות בגלל יום הכן. שוב, מזכיר לכם, יש את הסרטון של יום הכן פה, לכו לראות אותו, אבל אחרי זה, ועל הדרך, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון של היום הכן, וגם לסרטון הזה. מאוד חשוב לאלגוריתם ולהפיץ את הסרטון שלי בכמה שיותר כל העולם, וגם זה לא כולל את הביטוח הרפואי. שביטוח רפואי, אם אני מוסיף את זה, עלה לנו $2.5 ליום, אז זה יוצא בערך 525 שקל, פחות או יותר, 6,625 שקל לכל החודש עם ביטוח רפואי. שוב, עדיין זול מאוד, אנחנו ממש שמחים מהסכום שיצא לנו פה, זה לא כזה נורא, פשוט כיף שאפשר לחיות בעיר כזאת מרכזית, לסיים את החודש ולהבין שבונה, זה באמת זול. אז אני מכריז בזאת על ברלין כעיר מאוד ידידותית למישהו שרוצה לעבור לגור פה לתקופה ארוכה, או לנוודים דיגיטליים שפשוט מחפשים עיר חדשה, אווירה שונה, כי זה באמת פשוט כיף פה. יש פה אווירה צעירה, כיפית, נחמדה, משפחתית, אנשים פה נחמדים, וזה פשוט נחמד לחיות פה. אז לכל מי שאי פעם פיקפק, או לא פיקפק, או סתם טעה לעצמו, אין ספק שברלין נמצאת בטופ. כל מי שרוצה או חושב על זה, פשוט לכו על זה, תעשו את זה, תעברו לברלין, תנסו. חודש, חודשיים, אתם תהנו מזה, אין ספק בכלל. אז בואו נסגור את הסרטון הזה. תודה שצפיתם, אני מקווה מאוד שנהנתם. אל תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון, לעשות לייק לסרטון כמובן. זה האינסטגרם שלי. לכו תעקבו, אני מעדכן שם מכל החוויה הזאת יום יום, כל הזמן, כל מדינה, וגם מהפעילות היומיומית שלי, ממה שאני עושה, מה אני מתעסק, במה אני עובד, ואיך אני מצליח בעצם להתפרנס, אני ומעיין, איך אנחנו מצליחים להתקיים. אז פשוט לכו תעקבו, מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא.